נר ראשון של חנוכה. אני חושב שהשאלה הגדולה ביותר שמעסיקה אותי בתור רב, בתור איש שמתיימר להיות איש רוח, זה איך מדליקים אור, איך מדליקים אדם, איך מבעירים אש, איך יוצרים השראה, איך נהיים שמש, איך נהיים גפרור, ניקח את השיר של חנה סנש. וזאת שאלה שאני שואל את עצמי הרבה, כי למשל, האם אדם יכול להבעיר אש אצל האחר בחומרים שלא קיימים אצל האחר? אני הייתי טוען בעניין המסוים הזה שאי אפשר להדליק טיל, אי אפשר ליצור השראה, אי אפשר להבעיר אש אצל אדם אחר אם חומרי הבעירה לא קיימים כבר אצלו. מה שאדם יודע, זה מה שהוא יוכל גם לדעת בהמשך. אני לא יכול לטעת משהו באחר שלא כבר נמצא אצלו. אז התפקיד שלנו כרבנים, כאנשי חינוך, כאנשי רוח, זה בעצם להתחבר לאחר, להתחבר לנר האחר, להתחבר לאדם האחר, ולהתחבר למה שכבר קיים בתוכו, ואולי הוא לא היה מודע לזה. להתחבר לשמן, לחומר הבערה שקיים כבר בתוכו, ושם להדליק את האש. אם חומר הבערה הזה לא נמצא שם, אפשר להשעין את השמש, אפשר להדליק את הגפרור, את המצית. זה לא יעזור. חומר הבערה חייב להיות באדם עצמו. אז אם ככה, בעצם אולי בחנוכה, אנחנו בעצם באים לחגוג את מה שכבר יש. את מה שכבר יש בנו, שצריך לצאת אל האור, תרתי משמע. להוציא משהו מן הכוח אל הפועל, בידיעה שזה כבר נמצא שם. וזה נותן הרבה כבוד לאדם, כי אנחנו לא באים למקום מתנשא של לתת למישהו משהו שאין לו, יש לו את זה כבר, חייב להיות לו את זה כבר. אבל אנחנו באים לעזור לזכך את זה, לזקק את זה, לברר את זה, להדליק את זה וליצור בעירה ברורה, יפה. אז שיהיה חג שמח.